אתה שואל, מה השקפתי לגבי מדינת ישראל ושיבת ציון וקיבוץ הגלויות לארץ ישראל במאה ה-20? האם זו התחלת דגאולה להשקפתי, ואני מדגיש, והאם זו לא התחלת דגאולה אלא סוף הגלות להשקפתי? ובנוסף אתה שואל, אם כל כך חשוב ללמוד לימודי אמונה, האם בישיבות לומדים לימודי אמונה? תשובה, אין מושג כזה השקפתי. לי אין השקפה, אריאל. אני, כך למדתי מרבותיי, שליהודי אין השקפה. יהודי צריך להסתכל על המציאות דרך התורה, וכשהוא מסתכל על המציאות דרך התורה, לפי זה הוא צריך לעצב את דעתו. אין מקום בעולם מושגח ומכוון לדעתי והשקפתי. אבל אני לא מתחמק משאלתך. אני מקדים את ההקדמה הזאת לתשובה. כדי להשיב על השאלה שלך, דעתי לא רק שהיא לא חשובה, היא בכלל אינה קיימת. השאלה מה דעתם של אלו שהתבוננו על המציאות דרך התורה שלא הגעתי לקרסוליהם. מה הם חושבים על התקופה שלנו? ובכן, יש פחות או יותר, לא ניכנס יש שלוש דעות מרכזיות. יש הדעה האחת של הרב קוק, זכר צדיק וקדוש לברכה. יש הדעה של מצד שני האדמור רבי יואל טייטלבאום מסתמר, זכר צדיק וקדוש לברכה, ויש הדעה של גדולי ישראל שנמצאים בתווך, שמזוהים פחות או יותר עם מה שאנחנו קוראים הציבור החרדי הליטאי. אלו הם פחות או יותר שלוש דעות. צריך לומר, דעתו של הרבי מסתמר היא שמדינת ישראל לא רק שהיא לא התחלת דגאולה, היא מעשה שטן. היא הניסיון הכי גדול של עם ישראל ערב הגאולה. מצד שני, דעתו של הרב קוק, זכר צדיק וקדוש לברכה, היא שמדינת ישראל היא אירוע כל כך מכונן וכל כך חשוב, שהוא ללא ספק מבשר את התחלת הגאולה. הדעה של האדמור מסתמר והדעה של הרב קוק לכאורה הן הדעות הסותרות ביותר בדיון הזה. אבל אם מעמיקים מעט מגלים שלמרות הוויכוח היסודי והעקרוני ביניהם, יש ביניהם הסכמה, מה שאין להם עם הצד השלישי שבדיון. הרבי מסתמר התנגדות נחרצת להקמת המדינה ולציונות, מפני שהוא טען שזו כפירה במלכות שמיים. הוא טען שהקמת המדינה היא עבירה על שלוש השבועות שהקדוש ברוך הוא השביע את בני ישראל, שנאמר בפסוק, השבעתי אתכם בנות ירושלים בצבאות או באיילות השדה, אם תעירו ואם תעוררו את האהבה עד שתחפץ. אומרים חז"ל, שלוש שבועות השביע הקדוש ברוך הוא. אחת, שלא ידחקו את הקץ. שתיים, שלא יעלו בחומה. ושלוש, שלא ישתעבדו בבני ישראל, בעם ישראל, יותר מדי. שלא יעלו בחומה, הכוונה, שלא יתלו את ארץ ישראל בכוח הזרוע. כי אם יעשו, כך כתוב במדרש, מתיר אני את בשרכם כאיילות וכצבאות ואיילות השדה. כלומר, אם אתם תבקשו לעורר את האהבה שביני וביניכם, אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, על ידי שתדחקו את הקץ או תעלו בחומה, חס ושלום, אני אתיר את בשרכם שיהיה כצבאות או כאיילות השדה. ולכן, הרבי מסתמר טוען שהקמת המדינה
היא שורש כל הצרות שיש לעם ישראל, כצבאות ואיילות השדה. מדוע? כי להקים מדינה לשיטתו זו כפירה במלכות שמיים, בגלל שהוא מסכים עם הרב קוק בעניין אחד. לפי הרבי מסאטמר, להקים מדינה זה לא אירוע פשוט. זה לא דבר של מה בכך. זה אירוע משמעותי, מלכות ישראל, זה אירוע כל כך משמעותי, שאי אפשר לעשות אותו בלי ציווי משמיים. ומי שחושב שהסיבה שהרבי מסאטמר התנגד לציונות ולהקמת המדינה היא מפני שמקימי המדינה לא היו שומרי מצוות, ההפך הוא הנכון. הרבי מסאטמר טען שאם יהיו בממשלה ויקימו את המדינה אנשים דתיים, הכפירה גדולה יותר, כי עוד על אנשים שאינם מאמינים אפשר ללמד זכות. אבל אנשים מאמינים שנוטלים בכוח הזרוע לעצמם שלטון, זו כפירה גדולה ביותר במלכות שמיים, והיא מעוררת חס ושלום את העונש על שלוש השבועות. עד כאן שיטתו. הרב קוק עליו השלום אומר אותו דבר. הקמת מדינה אינה דבר של מה בכך. היא אירוע משמעותי, מכונן, כל כך גדול ומשמעותי, שאפילו אם יקימו אותה אנשים שאינם שומרי מצוות, התועלת הרוחנית העצומה מהקמת מלכות המבשרת את הגאולה כל כך גדולה. נכון שהיה עדיף שזה יתנהל על אדני התורה, אבל בעזרת השם זה יבוא בהמשך, ולא נוותר על כך בגלל זה. אלו הם שתי השיטות, ולפי שתי השיטות הללו הקמת מדינה היא לא אירוע של מה בכך. ולמה אני מדגיש זאת? בגלל השיטה השלישית. הרב רביץ עליו השלום היה הנציג של דגל התורה בכנסת ישראל, ופעם באחד הדיונים מישהו טען בפניו שהחרדים מתעניינים רק בכסף ואין להם אידיאולוגיה, שזו טענה מאוד מרתקת אגב, אבל לא משנה. והוא השיב לו תשובה כזאת: מדינה היא לא דבר קדוש, מדינה היא ועד בית. כיוון שיש הרבה יהודים בארץ ישראל, צריך מערכת שתנהל את החברה. כיוון צריך שמערכת שתנהל את החברה, יש מדינה. כמו בוועד בית, יש 40-50 שכנים בבניין, אם לא יהיה מי שיוביל את הספינה, איש את רעהו חיים בלאו. וכיוון שבעינינו מדינה היא ועד בית, בוועד בית לא מדברים על אידיאולוגיה, בוועד בית מדברים על תשלומים וכסף. הרב רביץ עליו השלום לא אמר את הדברים מעצמו. אולי הוא אמר את זה בצורה קצת קיצונית, אבל הוא ביקש לבטא עמדה של רבים מגדולי ישראל, שלא רואים בהקמת מדינה בסגנון שלנו משהו גדול, אלא עניין טכני בלבד שנועד לנהל את המדינה של היהודים. אלו הם שלושת הגישות. עכשיו אתה שואל אותי מה דעתי. אין לי דעה. אלה הם שלושת הדעות של שלושה מגדולי הדורות האחרונים, שכל אחד מהם הייתה בליבו אהבת השם, יראת השם, והכי חשוב, אהבת ישראל שאין דוגמתה. כמו שנחלקו בית שמאי ובית הלל ולא הוכרעה המחלוקת עד שהוקמה הסנהדרין ביבנה, כך נהוג גם בימינו. ולכן איזו דעה אני אתול לעצמי, האם כדברי זה, כדברי זה או כדברי זה? יש שתי אפשרויות: ללכת בדרכו של רבך, או לבחור לעצמך דעה, כי הרוצה לעשות כבית שמאי עושה וכבית הלל עושה. זה באשר לשאלה הראשונה. באשר לשאלה השנייה, חכמי ישראל לא הורו בישיבות החרדיות שלא לעסוק בלימודי אמונה, כי לימודי אמונה הם לא חשובים. הם טענו שלימודי האמונה צריכים לבוא לאחר לימוד התלמוד. יש לזה מקור בדברי הנציב מוולוז'ין, בביאורו הרחב דבר, על העמק דבר, על פרשת האזינו שבחומש דברים,
שם הוא מביא דברי רבי אליעזר שאומר, מנעו ביניכם מן ההיגיון. וחז"ל מפרשים, ההיגיון זה מקרא. שואל הנציב, מה, חכמי ישראל יגידו לנו לא ללמוד תורה, לא ללמוד מקרא, זה הבסיס שלנו. אז הוא אומר, שרבי אליעזר אמר, מנעו ביניכם מן ההיגיון כל עוד לא למדו תלמוד. וכאן יש ויכוח עקרוני בין חכמים שמשתייכים לזרם מה שנקרא הדתי-לאומי, לבין חכמי ישראל שמשתייכים, כמו שקוראים לזה היום, אני לא יכול לדבר בצורה כל כך מכרעת, כי תמיד יש לכאן ולכאן, בציבור החרדי שאני נמנה עליו, שישבו גדולי ישראל וחשבו האם נכון או לא נכון, והגיעו למסקנה שנכון יהיה קודם כל ללמוד גמרא ומוסר, ולאחר מכן ילמד לימודי אמונה וילמד תנ"ך. גם התשובה לשאלה הזאת, מי צודק, דומה לתשובה הקודמת.